שלום צופים וחברים, זה סרטון למען משטרת חדרה. משטרת חדרה חייבת להקשיב טוב לסרטון. לפני כמה שנים נעלמה סווטה שבתאיב מעיר חדרה. יש לי קצה חוט שיכול לעזור. כן, מה שאתם שומעים. יש לי קצה חוט שיכול לעזור. הזרעה היא כזאת. מי שיכל להעלים אותה זאת רק משפחת מגילה. משפחת מגילה מגבעת אולגה יכלה להעלים את סווטה שבתאיב. הם גם רוצים חתולים וקוברים חתולים בגינות. תזכרו, משפחת מגילה העלימה את סווטה שבתאיב. כן, היא העלימה את סווטה שבתאיב. משפחת מגילה מחדרה. הם קוברים חתולים, הורגים חתולים בגינה וקוברים אותם. רק הם יכלו להרוג את סווטה שבתאיב. להתראות חברים יקרים. סרטון למען משטרה בחדרה.